איזה ספר מעניין. מה יש לזאת? מה השמחה הזאת באמצע היום? עוף מפה! הבנתי! נועם סוף סוף שם לב אלייך! עוף מפה! אני לא יכולה להתייחס אליו! איך, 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 כדור חדש ועל היום הראשון הולך לאיבוד! ואם אתה כל כך רוצה לדעת למה אני מאושרת... כן, למה? זה בגלל שאני הולכת לקבל 9 במבחן בפיזיקה. ומי אמר לך? אליהו הנביא. אליהו הנביא. סבתא קלרה. אליהו בחיים לא תנה לכדור חדש, איך זה קורה לי? סבתא קלרה, המורה לפיזיקה? לא, היא מורה לריקודי בטן. קוראת בקפה. היא יושבת בבית קפה וקוראת. בטח ספר על קופים. אולי תהיו בשקט, אתם לא רואים שאני עקבוני, הלך לאימון כדור חדש היום. יאללה, תרגע. לא בבית קפה, בספר קפה. אוי ואבוי לי. היא יושבת בתוך ספר קפה ענק וקוראת. אתה יודע שאתה מטומטם לגמרי? אני? לקרוא בקפה זה ללחש את העתיד, וסבתא קלרה שפיד מזה. ומה עוד אמרה לך קלרה הנביאה? שעוד רגע תחטוף ממני סתירה. אז היא טעתה. כי מי שהולך לחטוף פה סתירה, זו את. יאללה, אפשר להשתגע בבית הזה. ואת יודעת מה עוד היא ראתה בקפה, סבתא קלרה? בואי נה! לא רוצה. היא ראתה שאם תשבי ליד אופק במבחן ותעתיקי... אולי, אולי, אבל אולי תקבלי 7. אם את סבתא הזאת יודעת הכל, אולי את מוכנה לשאול אותה אם יודעת איפה הכדור החדש שלי? שאול אותה בעצמך. יאה, לא מתכוונים פה היום. מה כולם עושים כזה עניין? אורנה עם הדודה קלרה הזאת והכוסות קפה שלה, כאלה שטויות. מגדת עתידות, אני אראה להם מה זה מגדת עתידות. בקלי קלות אני אראה להם. מגדת עתידות. וואו. הנה ליאור עם הכדורסל ביד, זה דורש בדיקה. נראה אם הם יזהו. תשמע. אתה לא ראית ולא שמעת שום דבר. להבחין שזה הכדור שלו, שטויות. אתה עד לזה שדוד שלי קנה אותו. לא יאמין. תראה, תראה. כתבתי על הכדור, הנה אתה רואה, לליאור באהבה מדוד חיים. ומתי יש לך דוד חיים? מהיום. אבל יש בעיה אחת. אמא שלי. תתחיל לשאול שאלות. אתה יודע מה? נשמור את הכדור אצלך. אצלי, אבל... לא, בלי אבל. אתה רוצה להיות בנבחרת או לא? בנבחרת, אני? כן, בטח. יופי. אז תשמור אותו אצלך טוב טוב. אני הולך לעשות ממך שחקן גדול. ילדים, ילדים. תראה, תראה את המטבוחה הזאת. מטבוחה? אני אראה להם מטבוחה. רוצים שאנחש לכם את העתיד? למה לא? בטח. אני רואה, אני רואה. אני רואה... תפוז? לא, אבטיח. לא, לא, לא. אוי ואבוי, אני רואה צרות, צרות, צרורות בגלל משהו, הגול שנלקח ולא הוחזר. אני רואה, אני רואה, אני רואה אוזניים ענקיות של חמור שגדלות וגדלות וגדלות עד שהן הופכות לאוזני פיל. למשתי אותה אלה. ואני שומעת גם קול, קול מוזר שמשתנה אוי ואבוי, והכל בגלל הכדור המסכן שגנבו מיורם. יורם, אוי ואבוי,
אם עד מחר לא יוחזר הכדור, תתעוררו חמורים. לא, לא, אני מפחד, בוא נחזור לו את הכדור עכשיו. קרה לך? אני לא רוצה שיגדלו לי אוזניים. תזכרו, אם עד מחר לא תחזירו, תתעוררו חמורים. ילדה, בואי הנה ילדה חמודה. מי את? אני פיקוקה לקוקה, מגדת העתידות. באמת? אל תגידי לי שלא שמעת עליי. לא. לא? לא משנה. עכשיו תגידי, נו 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 נו, מי הרביץ לך ילדה? אף אחד. אז למה את בוכה? תני לי לנחש. בטח נכשלת בתורה. לא, דווקא קיבלתי טוב מאוד. טוב מאוד קיבלת. אם ככה ספרי לפיקוק על הקוקה, למה בכל זאת את בוכה ילדה קטנה וחמודה? עכשיו כולם מחרימים אותי. קוראים לי יורמית. אבל קוראים לך נוגה. איך יודעת? פיקוק על הקוקה יודעת הכל. אז ספרי לי, מי הוא שמציק לך? האם זו הילדה מירה? את באמת מגד עתידות. בטח שאני באמת, מה חשבת שאני עובדת עלייך? אבל לא משנה ילדה חמודה, מעכשיו אף אחד לא יציק לך יותר. הנה, כתוב פה. בכדור הזה? כן. אני לא רואה כלום. רק שלט. צריך להיות מגדת עתידות בשביל לראות פה משהו. אבל לא משנה, את ממילא לא תראי פה שום דבר. לכי הביתה ומחר בבוקר בבית הספר כולם יהיו חברים שלך. באמת? כן. את יודעת דווקא שאת נורא מזכירה לי את הקוף שלי קופיקו? כן. טוב, אז בכל מקרה, ביי, לקרות. הנירה הזאת, אם אני רק אתפוס אותה. אוי. איזה צירוף מקרים. נראה לי שאני עכשיו הולך לעבוד עליהן. חכו חכו, תראו מה זה. ואם מישהי מכן משחקת עם נוגה היורמית הזאת, אפילו מדבר איתך, לא חברה שלי יותר. אבל נירה, נוגה בכל זאת עזרה לנו במבחן. אז מה? בנות, בנות. בונק, בונה, הנה. איריס, מי זה? שו אליי. חיים לא ראיתי את זה בשכונה. איזה מוזרה. אני פיקוקה לקוקה, מגדת העתידות המפורסמת. קוראת בכף היד, כף הרגל ובמרק ירקות, אפילו באוזניים. קצת הגזמת, לא? חכי, עוד לא ראית כלום. מנחשת עתיד באחריות. תהיות, אני לא מאמינה בזה. בואי, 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 בואי. נחי, מה אכפת לך? בשביל הבידור. נו, נראה אותך. אני צריכה להתרכז. אני רואה ילדה שקוראים לה מיכל. לא, לא. נירה, נירה. מה? כן, כן, בדיוק. נירה. אוי ואבוי, אני רואה צרות. מה קרה? שדים ורוחות. אני רואה עוד ילדה קטנה וחמודה שבוכה וקוראים לה נוגה. מה? חרם, חרם. אם נירה לא תפסיק עם החרם הזה, יצמחו לה חצ'קונים על האף. ולא סתם חצ'קונים, כאלה חצ'קונים ענקיים שהיא תראה כמו עץ אגסים פורח ענק. בוא נלך, לא מתאים לך להאמין בשטויות האלה. רגע, רגע, חכו, אני רואה עוד ילדה, אירית. אין לנו שום אירית בכיתה. את צודקת, אני רואה איריס. הכדור לא טועה והכל כתוב, הכל נגלה. הלשון של איריס החנפנית תתארך ותתארך עד שתהיה כמו זנב.
זנב ארוך, ארוך מאוד. את מדברת שטויות. בואו נברח מכאן. בואו הנה רגע. אני עוד לא גמרתי איתכן. אי אפשר לברוח מהגורל של הכדור. ואם עד מחר לא תשלימו עם נוגה, מחכה לכן כללה מאוד לא נעימה. שלום. בואו נברח. בסדר, טלי, אני אבוא אלייך לעשות שיעורים, אבל אם את רוצה שאני אבוא אלייך לעשות שיעורים, זה או עכשיו או אף פעם. בגלל שיש לך שידורים. בסדר, ביי, אני באה. איך הצלחתי לעבוד עליהם? זה הקטע. רפיקו, תשמע איזה נס קרה לי היום. אני הייתי בבית ספר, פתאום בא אלי ואומר שהוא מצא את הכדור שלי במגרש. שמעת פעם כזה נס? נס, נס. ממש נהדר. מקריות. לא, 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 לא. זה פדמי. אורנה, מה קרה? כלום. קיבלת 9 במבחן כמו שסבתא קלרה אמרה לך? כמעט. קיבלתי 6. כמה? כמה? תגידי עוד פעם. 6! לא נורא. קורה לפעמים. זה קורה. קורה. תגידי, את רוצה שגם אני אולי אקרא לך את העתיד? לא תודה, הספיק לי. אבל אני הרבה יותר טוב מסבתא קלרה. וחוץ מזה, אני קורא במרק ירקות ולא בקפה מטומטם. את רואה? לפי הצורה של הבטטה והמלפפון, אני רואה עכשיו שעוד מעט יהיה טלפון בשבילך. כן, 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 בשבילך. אבל מי זה יכול להיות? נו, נוח? לא, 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 לא. נועה, נועם? זהו, זה נועם. לא לקח את זה בשבילי, זה בטח אלי. הלו. אוקיי, אורנה. זה נועם. נועם? שבילי? איך ידעת? זה היה כתוב בבטטה שלך. מתי? וחוץ מזה, הוא התקשר קודם. אני לא יכולה. טוב, אז איפה ראיתי? כן, מזל בתולה. רגישים, טובי לב. כן, זה ממש אני. אני צריך להראות את זה לתמר. על פי רוב לסביבה קשה להבין אותם, נועדו לגדולות, חברותיים במיוחד, אוהבי חיים, בעלי כבר טוב, אוהבים סיכונים, תרבותיים, יודעים ליהנות מכל דבר.